שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 לנובמבר 2015, יום חמישי. הירח עדיין בדלי והבוקר הזה הוא בוקר שיכול להיות בו קצת קונפליקט בין מה שהיינו רוצים לעשות ובין מה שאנחנו חייבים לעשות. יש זווית מרובעת בין השמש לירח ויש גם זווית מרובעת בין מרקורי לירח, מה שרק מוסיף לחוסר ההחלטיות שיש באוויר. והעצה שלי היא תדחו סיפוקים ותמתינו לסופש שאוטוטו שם. אל תיתנו ללחץ להשפיע עליכם יותר מדי גם כן, ופשוט תרגיעו. הצהריים יכולים להיות קצת מתוחים, אבל החל מאחר הצהריים, כבר ממש מאחר הצהריים המוקדמים, נכנסת השפעה הרבה יותר רגועה, הרבה יותר יצירתית, הרבה יותר רוחנית. הירח בעצם עובר לדגים ונצמד לנפטון, מה שיכול אפילו לעשות לנו קצת spaced out, וזה אחר צהריים וערב שיכולים להיות נפלאים בשביל לצאת לטבע, בשביל להתחבר לכל משהו פראי, כל משהו לא מבוית, ולכל משהו דמיוני, פנטזיונרי, יצירתי, אמנותי, רוחני. מה שכן, בערב הזה אתם צריכים להיזהר, או מה זה אתם צריכים? כולנו צריכים להיזהר במיוחד מחוסר גבולות ומתשטוש שמביא אותנו למקום של, בוא נגיד, יותר מדי שקרות, או קיצור, לא להתנתק מהזמן והמרחב לגמרי. צריך לשים גבולות בערב הזה ולא להיכנע לחלוטין לתוך ההרגשה המאוד מאוד לא ארצית הזאת. תישארו שם בגוף ותישארו עם המוח פה על האדמה, רק תהנו מזה, תהנו מההשפעה יותר עדינה הזאת. אז זהו, שיפתח עלינו סוף שבוע נהדר ואני אראה אתכם מחר. תודה שהייתם איתי, כאן בועז פיילר, להתראות.